האירוע היומי שלנו קשור בעצם למשהו שקרה דווקא במהלך הלילה. אמש התבשרנו כי חלוץ הרוקנרול צ'אק ברי הלך לעולמו בגיל 90. צ'ארלס אדוארד אנדרסון ביי, שהיה גיטריסט וזמר אמריקני, נחשב בעיני רבים לאחד מחלוצי הרוקנרול החשובים בארצות הברית של שנות ה-50. המגזין רולינג סטון בחר בו במקום החמישה ברשימת 100 האומנים הטובים ביותר בכל הזמנים, במקום 41 ברשימת 100 הזמרים הטובים ביותר בכל הזמנים, ולמקום השישה ברשימת 100 הגיטריסטים הטובים ביותר של כל הזמנים. ועם התארים האלה, כי אתם יודעים, אנחנו נשארים בלי אוויר לדעת שהאגדה הזאת נפטר בגיל 90, ולכן אנחנו זימנו פה לאולפן את חוקר המוזיקה, איש המוזיקה, דודי פטימר. אהלן, מה נשמע? אהלן, ירון, מצוין. אז אתה בעצם יצא לך ככה לראיין את צ'אק ברי, שזה בכלל, איך הגעת אליו? תקשיב, זה היה רעיון טלפוני. בוא נגיד שניסיתי ליצור איתו קשר כבר ביום הולדת ה-88. אבל זה לקח הרבה זמן, הרבה בירוקרטיה, הרבה אנשי יחסי ציבור, מקורבים וכל זה. ולמעשה הרעיון היה זמן קצר בדיוק בזמן יום הולדתו ה-90, ממש לפני, והוא היה נשמע בסיוע. באמת? נשמע מצחיק, שנון, אופטימי כמו תמיד, ושאלתי אותו קודם כל איך זה להיות בן 90, אז מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, האמת שזה שהגעתי לגיל 40 היה בשבילי נס, אז מבחינתי הרווחתי 50 שנות בונוס, כאילו תמיד היה לו את ההומור. בכלל הוא ידוע כאחד מהאנשים שפרצו גבולות גם מבחינת הגבולות המוזיקליים, ואנחנו נפתח אולי עם קטע ראשון שבעצם אחד מהשירים היותר מוכרים, אחד מהשיר שבעצם פתח את הקריירה שלו. במקום השיר הזה היה אמור להיקרא איידה רד, ובעצם קראו לו מייבלין, וזה השיר הראשון שבעצם של אמן, מוזיקאי, שחור, שזכה לתהילה בקרב צעירים לבנים בכלל, שזה בכלל בשנות ה-50 היה משהו שלא מובן מאליו. אז בואו נשמע את הקטע הזה שפותח ככה את השעה שלנו. גם מספר על החיים בעצם, על היום יום, יש בו הרבה מאוד ביקורת חברתית, האמת שגם אחד הוא היה אדם אחדי לגמרי בשירים שלו, ובעצם הרוקנרול שלו הוציא את זה החוצה, והוא הביא משהו ככה חדש. בשיחות שלך איתו הוא דיבר על העניין הזה של פריצת דרך, של הסגנון המוזיקלי שלו. אז זהו, שאלתי אותו על זה, ואני אצטט לך מה שהוא אמר לי. אמר לי, תראה, מעולם לא התעמקתי במה המשמעות הנסתרת העומדת מאחורי המוסיקה שלי, זה מעין קצב של נולדתי איתו, והיה חשוב לי להוציא אותו החוצה, וכשזה יצא קיבלתי לא מעט ביקורות, אבל במרחק של זמן כנראה שהקצב היה נכון, ועובדה שעד היום השירים שלי מחזיקים מעמד, לפעמים אפילו יותר ממני, ופה הוא צחק. אבל כן, זה נכון, כי במהלך ההיסטוריה באמת הוא גידל דורות, אפשר לקרוא לזה ככה. ביטלס, אלוויס פרסלי, רולינג סטונס, כולם גדלו עליו, הביץ' בויז. כולם באו והגנקו את המוזיקה שהוא בעצם, והחיו את המורשת שלו שוב ושוב. בוא נשמע עוד שיר אחד שאנחנו ככה רוצים לשמוע, אחרי שזה ככה מסתיים לו המייבלין הזה. אחד מהשירים שככה אתה אמרת לי שזה אחד מהשירים הכי גדולים, מי לא מכיר את השיר הזה? ג'וני בי גוד, אחד מהשירים היותר, ולא רק מבחזרה לעתיד. נכון, זהו בדיוק. סיפרתי היום למישהו שבאמת אני הולך לעשות משהו, אז הוא אמר לי, זה שבעצם מהחזרה לעתיד. אז אמרתי לו, כן, אבל לפני זה היה לו משהו קצת יותר יותר מחזרה לטלר, אבל הנה המורשת שלו גם נכנסה לסרטים.
ג'וני ביגוד עם הגיטרה כל כך מזוהה של צ'וק ברי. כן, לגמרי, איזו שיטה. לגמרי. וגם היה לו הליכת ברווז כזה. נכון, זה אני זוכר גם בווידאו קליפים. אגב, הוא בין הראשונים השחורים שהופיעו בכלל במופעי הריקודים שקראו לזה אז בטלוויזיה של שנות ה-50. כן, שאלן פריד אימץ אותו. נכון, והשמיעו אותו ברדיו. הראשונים השחורים שהושמעו ברדיו ולא עשו להם קאבר לבן, כמו שליטל ריצ'רד פדרון עשה לו קאברים ולא הוא שם. נכון. עוד אחד מהשירים המוכרים, אני אתחיל את הגיטר, כי זה מאוד מאוד דומה, לפחות הפתיחה לג'וני ביגוד. Roll over Beethoven. כן, בטהובן בטח עכשיו הולך לנקום בו. או שהם ייפגשו למעלה, ואת יודע, יעשו קונצרט אחד גדול, גם כלים וגם הכל. אפשר לדעת. לגמרי. אז תספר קצת על השיר הזה. טוב, האמת שיש סיפור די מעניין על השיר הזה, כי צ'אק עד גיל 32 בערך גר עם ההורים שלו, עם אמא שלו ואחותו. אחותו הייתה מכורה לקלאסית ואמרה לו, תעזוב את הרוק אנד רול, אין בזה עתיד. ויום אחד היא שמעה את בטהובן, כמו סיפור סינדרלה, שמעה את בטהובן בפטיפון, ונמאס לו, כי זה חפר לו. אז הוא כתב את השיר הזה כאילו מחאה לאחותו, תפסיקי לשמוע את בטהובן. וכאן נוצר אול אובר בטהובן, שהפך קלאסיקה. Rock and pneumonia, I need a shot of rhythm and blues. I caught the rolling off the rider sitting down at a rhythm review. A roll over Beethoven, they're rocking in two by two. Well, if you feel it and like it, go get your lover, then reel and rock it. Roll it over, then move on up, just a trifle further, then reel and rock with. Run another roll over Beethoven, dig these rhythm and blues. כך נקרא השיר הזה שאנחנו שומעים. עושה לוי. לגמרי. ובעצם מאוד מאוד קשה להשמיע שירים עצובים שלו, כי בעצם יש לו מעט מאוד בלדות. כן, הכל שירים שמחים, שירים של קצב, מוזיקה, זה בער בו השמחה הזאת כנראה. והשיר הזה, סיפרת לי שהוא זכה לעדנה מחודשת דווקא גם בקולנוע. שמה, הוא יצא בזמן אמת בשנות ה-60, לא זכה לשום השמעות כמעט ברדיו, דווקא בספרות זולה, בסרט שנות ה-90, הוא קיבל עדנה מחודשת כשאומה טורמן וטרבולטה רקדו, אולי סצנה האחרונה שטרבולטה נהנה את הקוסבה, והפך את השיר לקלאסיקה מחודשת. וזה כמובן You Never Can Tell, צ'אק ברי שהלך לעולמו בגיל 90. זהו, קפץ לנו כבר לשיר אחר, זה מה שקורה שיש לנו רצפים לפעמים של שירים, כן. דודי פטימר, תודה רבה לך על זה שבאת לפה וסיפרת לנו על החוויות שלך מהשיחה הזאת עם צ'אק ברי. אגב, איפה אפשר לקרוא את הרעיון הזה? בדודיפדיה, זה הבלוג, אתר שלי. בגוגל לחפש פשוט. פשוט לחפש דודיפדיה, וכמובן אפשר להגיע לרעיון שלך שעשית עם צ'אק ברי ממש בגיל 90, ממש זה לא מזמן. כן, 3-4 חודשים. דודי פטימר, תודה רבה לך והרבה הצלחה, ואתה יודע, אנחנו מחכה לו, אתה יודע, שלא נדע, מה שנקרא, שנפגש רק בדברים טובים. תודה רבה, ביי דודי. חי בערב מגזין הערב.